כל כך הרבה תודות, אבל מצד שני לא יכולה שלא להגיד. אז כמובן, קודם כל תודה על שותפיי מבית, מקמת ארכיאולוגיה, וגם כל השותפים כאן, רונן, מיכל, יגאל, יוסי ומיכאל, על כל השותפות. התחושה הייתה שלא רק אתם שותפים, אלא כל תושבי היישוב, אני לא יודעת כמה מהקהל פה מכאן ממעלה שומרון, אבל ההרגשה הייתה תמיד, כשפגשנו אנשים במכולת או סתם ככה ברחובות, כולם כל כך התעניינו ודאגו והיו אכפתים, שפשוט הייתה תחושה שכיף, היה ממש נעים לבוא ולעבוד פה ולהרגיש עטופים בהמון חום. אני צריכה חושך, בבקשה. אז אנחנו באמת פה בחורבת ג'מעין, שבדיוק הקדמה של הרב יצחק לוי הייתה ממש מועילה, כי היא בעצם מזכירה לנו שאנחנו בתוך ממלכת ישראל. ממלכת ישראל, זה לא עובד, אז לעשות עם זה אכבר. ממלכת ישראל, אנחנו לפעמים קצת שוכחים אותה, לפעמים לא כל כך מודעים לקיומה. אמנם השם של הממלכת ישראל הוא זה שנתן לנו את השם של מדינת ישראל, ובעצם יש לה חלק מאוד משמעותי מהמורשת שלנו, אבל היא קצת הלכה לאיבוד במרוצת הדורות, אולי בגלל שמי שכתב את ההיסטוריה של ממלכת ישראל זה דווקא היו אנשי יהודה, שהתייחסו אליה קצת בצורה תחרותית, אולי אפילו עוינת, הם היו, הביאו חיבה כלפיה רק כשהם היו שותפים, כשהיה נורמליזציה ביחסים, אבל ברוב הזמן זה לא היה, וזה מה שאנחנו מקבלים בעצם מספרי התנ"ך השונים. לצערנו ספר דברי הימים למלכי ישראל לא השתמר, לא הגיע לידינו, אבל מה שכן הגיע, ולכן, בגלל שכל הדברים האלה, אז אפילו היא קונתה The Forgotten Kingdom, הממלכה הנשכחת, באחד הספרים, בספר של ישראל פינקלשטיין שכתב על הממלכה, היא באמת קצת הלכה לאיבוד, אבל מה שכן, היא מוזכרת יפה במקורות חיצוניים דווקא. יש? של מלכים, כתובות של מלכים מהממלכות השכנות ואפילו מהאימפריה הגדולה מאשור. המלכים מוזכרים חלק מהמלכים מוזכרים בשמותיהם, מוזכרים קרבות שהם השתתפו בהם. מסתבר שזאת הייתה ממלכה מאוד משמעותית, מאוד חזקה במערך הכוחות האזורי. ובעצם מה שזה אומר שהיה בה איזשהו ממלכה גדולה, ממלכה עם עוצמה, צריכה גם מנהלה טובה, צריכה כלכלה טובה. מה עמד בבסיס הכלכלה של הממלכה הזאת? אז אנחנו יכולים לראות פה שג'מעין נמצאת די קרוב לעיר הבירה לשומרון, בערך במרחק של 15 קילומטר. ואם אנחנו סופרים את כל נקודות היישובים מתקופת הברזל 2, שזאת התקופה של ממלכת ישראל, במרחב הזה שבין עמק דותן בצפון לנחל קנה בדרום, אנחנו מוצאים כ-240 אתרים, שזה הרבה מאוד, ואם אנחנו חורגים עוד יותר ורואים את כל שומרון, אז יש לנו בערך 400 אתרים מהתקופה הזאת. אתר מאוד מאוד צפוף, התיישבות מאוד מאוד צפופה ומאוד המון יישובים, לא כולם ערים, כן? חלק מהכפרים זה ערים, חלק כפרים, חלק מצודות או חוות בודדים, אבל הרבה מאוד נקודות יישוב, וכל הנקודות האלה יוצרות איזשהו מארג כלכלי. אם אנחנו רוצים להבין את הכלכלה של הממלכה, אז אפשר ללכת לערים, לחפור בערים ולנסות להבין למשל איזה חומרי גלם יש שם, לנסות להבין מאיפה ייבאו אל הממלכה, ואז להבין את הקשרים הבינלאומיים. אבל אם אנחנו רוצים להבין את התוצרת המקומית, כדאי שנחפור ונברר דווקא את הכפרים ואת החוות המקומיות, וזה הערך של ג'מעין. הכפר הזה שאנחנו חקרנו ואנחנו ממשיכים לחקור, הוא יושב על דרך משכם לכיוון יפו, בעצם כביש 55 של היום שממש פה, כולנו מכירים אותו, דרך חשובה, והוא נמצא באזור שיש בו הרבה מאוד גידולים. אבל לפני שהיו פה כל הגידולים, שמסתבר בהרצאה של אבנר גם שמענו כמה הרבה וכמה משמעותי היה ייצור השמן וייצור היין כאן, אבל לפני שהיה פה גפן וזית,
היה כאן צמחייה טבעית והיה צריך להתמודד עם זה, ואותה צמחייה טבעית יש לה שאריות, וכשאנחנו באזורים שהחקלאות לא השתמרה בהם, כמו שאבנר כבר אמר, אנחנו רואים פתאום את, את הצמחייה המקורית, את האלונים ואת האלות מופיעות פה וחוזרות. זה היה משהו שהיה צריך להתמודד איתו בהתחלה. ואנחנו מכירים את שבטי בני יוסף, כן, את מנשה ואפרים שמגיעים ליהושע ואומרים לו, אנחנו לא יכולים, השטח הזה לא מתאים, קשה מדי. אז מה שהוא אומר להם, תקשיבו, יש לכם הר ויש לכם עמק, את ההר אתם צריכים קודם כל לברר, ותתמודדו, כן, זה קשה, אבל יש לכם הר ותוכלו להיות חזקים מהתפוקה שתהיה לכם בהר, ואחר כך גם לכבוש את הכנענים שבעמק, ואנחנו יודעים שככה היה, ובסופו של דבר הממלכה הזאת הייתה מאוד חזקה. על המנהל, אנחנו בסוף כנראה לא נשמע היום מאריה בורנשטיין, אבל ככה קצת יש לנו על המנהל שאנחנו יודעים מחרסי שומרון, אנחנו יודעים שניתנו מיסים מהכפרים באזור אל עיר הבירה, אל שומרון, והמיסים היו בעיקר שמן ויין. לא מפתיע, אחרי שכבר ראיתם בסיור, אחרי ששמעתם את ההרצאות הקודמות, זה לא מפתיע. שמן ויין, זה כנראה היה הרבה מאוד גידולים באזור, והרבה מאוד תעשייה שהפיקה את השמן והיין מהגידולים החקלאיים. אז זה קצת על חרסי שומרון שמעידים על המנהלה הזאת. אבל בסוף, אם אנחנו רוצים לראות מה בפועל יש לנו בשטח, אז זה ללכת ולחקור את הכפרים. האתר חורבת ג'מעין התגלה לראשונה ב-1976 על ידי שמעון דר בסקר מערב השומרון. הוא לא היה מוכר קודם לכן, לא בסקרים של סוף המאה ה-19, לא בתקופת המנדט, רק אז, וגם לא בסקר החירום אחרי מלחמת ששת הימים, רק בשנות ה-70 הוא התגלה לראשונה. ואז בגלל ששמעון דר מאוד התעסק דווקא בכלכלה ובהתיישבות הכפרית, הוא התעניין והחליט לחקור את המקום הזה. בשנת 1979 בקיץ קרו שני דברים מאוד מאוד חשובים. אחד מהם זה שהאתר נחפר, והשני זה שאני נולדתי. אז אני לא, זה כמובן היה, לא יודעת, יד הגורל, שבסופו של דבר אני גם כן באתי והמשכתי את עבודתו של שמעון במידה מסוימת, וזו גם הזדמנות להגיד לו תודה, הוא נבצר ממנו להגיע לכאן הערב. אבל הוא שותף והיה מאוד נעים לי לשמוע את ההתעניינות שלו והרצון שלו, וגם הרצון שלו לתת לנו עוד חומרים ועוד מידע כדי לקדם את המחקר שלנו עכשיו, תצלומי אוויר שהיו לו מאותה תקופה וכולי, ואנחנו כמובן בעזרת השם נמשיך בשיתוף הפעולה הזה. ואריה בורשטיין שהזכרתי קודם גם חפר באתר, וגם כן השותפות שלו והביקור שלו באתר הם מאוד משמעותיים. אז מה אנחנו יודעים מהאתר? האתר שנחפר אז מופה, כמו שאתם רואים במפה הזאת, רבים מהקירות נראו על פני השטח, ועל סמך הקירות שנראו על פני השטח סורטטה התוכנית, אבל בנוסף לזה הוא גם חפר חלק מהמבנים. הנה בחלק הדרומי, כולל המבנה הזה, מבנה 50 שהוא הכי דרומי, שאותו אבנר הזכיר שהוא בשטח אזור התעשייה של היום, אז שלושה מבנים גדולים של זוגות, רובם זוגות של בתי ארבעה מרחבים, הוא חפר בדרום האתר. הוא חפר במרכז האתר את מבנה 500, מבנה מאוד יותר גדול מאחרים, שגם כנראה הייתה בו תעשייה קצת שונה. יש שם איזשהו אמבטיה שאנחנו, או מין אגן כזה שאנחנו לא יודעים בדיוק מה נעשה בו, אבל הוא לא התגלה במבנים אחרים. זאת אומרת, יש פה איזושהי מומחיות לתושבי הבניין הזה דווקא למלאכה אחרת, ואולי באמת שם גר גם ראש הכפר. זו הצעה אחת של פרשנות. צמן לי 5 דקות לפני, אני רואה שאתה כבר עם אירונן, אני רואה שאתה כבר עם היד על השבת. אז לא, אני פשוט גם חסה על הציבור, באמת השעה מאוחרת ובלי הפסקה זה לא קל, אבל עוד, אז המבנה 500 הזה יכול להיות שהוא היה של ראש הכפר, הוא קצת יותר גדול משאר המבנים, הוא גם בנוי בצורה קצת יותר איכותית, עם קירות עם שתי פנים, ורוב הקירות בשאר המבנים הם רק עם פן אחד, שורה אחת של אבנים. אז יכול להיות שיש בו גם כן משהו מיוחד. ובחלק הצפוני של האתר בעיקר הוא חשף את המתקני האגירה ומתקני תעשייה גדולים, היקב שהייתם בו, הנה אפשר לראות אולי, זה דוגמה למבנה ששרד מאוד מאוד יפה עם המשקופים שלו, בית מגורים, והנה כאן אנחנו יכולים לראות את בית הבד הגדול של ראש שהתגלה בחלק הצפוני של האתר, והנה היקב שחלקכם בטח כבר נכנס אליו היום,
שגם כן הוא חשף בצפון האתר. זאת אומרת שיש לנו פה איזושהי חלוקה גם של הכפר, אז זה לא סתם שכל אחד בבית שלו מכין מה ש... את התצרוכת שלו, אלא איזשהו תכנון. יש לנו פה אזור של מגורים, יש לנו אזור של תעשייה ושל אגירה, יש לנו גם קו קיר מגן שאנחנו יכולים לראות אותו כאן, הקיר הזה במזרח האתר, וגם קירות של הבתי מגורים יוצרים קיר הגנה סביב האתר. זאת אומרת יש פה איזושהי התארגנות. הכפרים באופן כללי, כפרים יכולים להיות משני סוגים, או שזה כפר שהוא בעצם מי שגר בו, או נקרא לזה אחרת, מי הבעלים של הקרקעות. זה יכול להיות שהבעלים של הקרקעות זה המלך או איזשהו וסל, ואז כל הכפריים, אלה שמאבדים את הקרקע, הם לא בעלים אלא הם עובדים שלו, ואז אנחנו נראה במצב כזה בדרך כלל כפר שיש בו בית אחד שהוא יותר כזה גדול ומשמעותי, וכל השאר יהיו בתים מאוד דלים, מאוד עניים. זה לא תמונת המצב שאנחנו רואים פה בחפירה הארכיאולוגית, לא כאן בחירבת ג'מעין, וגם לא באתרים כפריים אחרים שהתגלו פה במרחב, שגם הם גדולים ויש בהם תעשייה גדולה. בתי המגורים גדולים יחסית, סביב 120 מטר רבוע. אותם בתי ארבעה מרחבים שהזכירו פה קודם, הם גדולים. אם מוצאים בתי ארבעה מרחבים בתוך עיר, בדרך כלל זה 50-60 מטר רבוע, מאוד קטנים. וכמו שאנחנו יודעים, גם היום בעיר בדרך כלל יותר צפוף, נכון? אז גם אז בכפר אנחנו מוצאים בתים יותר גדולים, ובעיר אנחנו בדרך כלל רואים תעשייה בתוך הבית, תעשייה מקומית קטנה של הקמח שלי והיין שלי והשמן שאני צריך. ולעומת זאת בכפר, פתאום כשאנחנו רואים פה כפר שהוא מאורגן, אנחנו נראה שיש איזשהו שיתוף פעולה, שיש עבודה, שיש ארגון ועבודה משותפת של התצרוכת, שבסופו של דבר גם חלק מזה מגיע אל המיסים, אל המלך, בארמון המלך בשומרון, וחלק מזה מן הסתם גם יוצא לייצוא אל מחוץ לארץ, או אל אתרים אחרים, אזורים אחרים בארץ שאין בהם יין ושמן, וכמובן יש גם לתצרוכת עצמית. בנוסף למרחב הזה שאנחנו הזכרנו עכשיו, אנחנו יודעים שלא מזמן הייתה חפירה נוספת במעלה שומרון, אני לא יודעת כמה מכם זוכרים, ב-2018, לפני הקמת השכונה החדשה, הייתה גם כן חפירת הצלה. הנה, מעניינים, זוכרים את זה. סגב רמון ניהל חפירה, ושם גם התגלו מתקנים חקלאיים דומים מאוד למתקנים שאנחנו רואים. אנחנו מסתכלים פה. אז זה לא, נכון, הרבה פעמים אנחנו נאלצים לוותר, וכמובן יש הרבה מה לדון בזה, כמה לשמר וכמה להרוס, ואני לא שותפה בהחלטה הזאת, אבל זו החלטה לא קלה, הרבה פעמים היא עצובה, אבל זו החלטה לא קלה, כמה אתה מחליט בעצם להסתכל הלאה וכמה לשמר אחורה. כמובן שהשאיפה היא כמה שיותר לשמר בתוך גנים ציבוריים, בתוך פארקים, אם זה מתאפשר. אז בכל אופן, האתר, אזור המגורים שלו, שאנחנו מכירים ושגם המשכנו לחפור השנה, אני אציג את זה בהמשך, זה כאן. האזור היותר תעשייתי בגדול והגירה גדולה, זה האזור הזה, אבל יש לנו כאן אזור נוסף של תעשייה נוספת. זאת אומרת, זה כפר אחד שיש לו שני אזורי תעשייה, לפחות שניים, ואולי יותר. אז הסיפור פה זה באמת של כפר גדול עם תעשייה מאוד רצינית, וזה קצת מהמתקנים שהתגלו שם בשטח השכונה החדשה. אז בעצם אנחנו רואים פה כלכלה שמבוססת על המון המון שמן ויין. הבעלים של הקרקעות היו כנראה האוכלוסייה, הכפריים עצמם, וזה לא משהו שמפתיע, אנחנו גם מכירים את זה מהמקרא, בהרבה חוקים שנוגעים לקרקעות, אנחנו מבינים שהבעלים של הקרקע היו האנשים שגידלו אותה, ועל סמך זה יש לנו את המצוות של לקט שכחה ופאה, ומתנות כהונה, ובכלל כל רעיון חלוקת הנחלות מתבסס על זה. זאת אומרת, אין כאן איזה בעלות, זה לא קיבוץ, כן? שיש פה בעלות כללית על הקרקעות, ואז אנחנו מייצרים ביחד, אלא כל בן אדם יש לו את הקרקע שלו, והוא אחראי שתהיה לו כמה שיותר תפוקה, אבל יש הרבה שיתוף פעולה בין האנשים כדי לייצר בכמויות, וכדי שכולם ירוויחו יותר. המציאות הזאת, כשמה שאנחנו רואים באתר, שמי שהיה בסיור גם שמע את זה מארי בורשטיין, שהיקבים, סליחה, בתי הבד הקדומים, וגם אבנר הזכיר את זה, הקדומים ביותר התגלו פה, זה משהו מאוד מעניין, ואיך זה עובד, הבתי הבד זה כאילו
לוחצים על האקלים שבתוכם יש לנו זיתים מרוסקים, ומהם יוצא למטה השמן. אנחנו לא רואים אותו, אבל אחרי שאנחנו נזיז את האקלים או שנפתח את הגומה שלתוכה יצטבר השמן, פתאום אנחנו נראה כאילו יוצא שמן מהסלע. והשירה בשירת האזינו באמת השתמשה במציאות הזאת כדי לתאר בצורה מטאפורית איך אנחנו מייצרים הרבה דברים, ובין השאר איך מייצרים שמן. והתרגשתי שמיכל הזכיר את הפסוק הזה, ובעצם זה מה שהיה. זאת אומרת, יש פה איזה מציאות של אנחנו מייצרים שמן, וזה כאילו שמן יוצא מהסלע ושמן מחלמיש צור. אז זה לגבי מה שהיה עד היום. אנחנו השנה, בקיץ האחרון, חשפנו עוד מבנה אחד. המטרה של החפירה הייתה לאפשר מעבר בחלק הזה. זאת אומרת, יש לנו פה שביל, שאתם מכירים אותו, ויש לנו פה שביל, ורצינו ליצור חיבור ביניהם, בשביל שההנגשה תהיה יותר נוחה, שהתנועה בתוך האתר תהיה יותר זורמת. אז אמרנו, טוב, אנחנו צריכים לחפור את כל גל האבנים הזה כדי לחשוף פה אולי עוד איזושהי סמטה כדי ליצור מעבר, אלא שלפעמים מה שאנחנו מצפים ליצור זה לא מה שאנחנו מוציאים. סמטה לא מצאנו, אבל מצאנו עוד מבנה, עוד בית ארבעה מרחבים מאוד יפה. הנה, אתם יכולים לראות, זה השטח שלו, ובואו נתקרב אליו קצת יותר. זה המבנה, זה הקירות ההיקפיים שלו, והנה החלוקה לארבעה מרחבים. בנוסף, יש לנו כאן גם חלוקה משנית של המרחבים הצדדיים בקירות קטנים, ואנחנו משערים שהכניסה הייתה ממזרח. בחלק הצפוני ובחלק הדרומי מצאנו הרבה מאוד מפולות אבן, כנראה בגלל ששם היה קומה שנייה, ושם היה יותר חומר, בעצם חומר גלם שקרס פנימה, ולכן מצאנו את כל המפולות האלה, דומה מאוד לאיך שראיתם את השחזורים קודם לכן, בהרצאה של אבנר. והחלק המרכזי, קצת פחות אבנים. בואו נראה את אחת המפולות מקרוב, זה בחלק הדרומי, תסתכלו כמה אבנים יש לנו פה. אנחנו רק התחלנו לקלף אותם ולהוציא אותם, אנחנו מקווים בעונה הבאה להגיע כבר עד הרצפה ולהמשיך לחשוף אותה. בתוך המפולת הזאת יש לנו הרבה מאוד כלים, למשל הכלי הזה, בואו נראה אותו מקרוב. זה קנקן פערור, קנקן אגירה, הרבה מאוד קנקני אגירה. זה הכלי הכי דומיננטי שאנחנו מוצאים באתר, באמת, גם בחפירות שלנו, זה קנקני אגירה. ובחלק הצפוני גם כן, הרבה מאוד מפולות, כשפינה אחת במפולות החלטנו להתחיל לפרק ולרדת בה, ומצאנו בה שלושה אגנים מאבן, או אולי מתקנים מאבן, ששייכים לתעשייה מסוימת. המתקנים האלה לא התגלו במבנים אחרים באתר, אז אולי זה שוב נותן לנו איזושהי הצצה לצורת חלוקת התפקידים בכפר. יכול להיות שבמבנה הזה גרו אנשים שהתמקצעו במלאכה מסוימת שהשתמשה באגנים האלה. התמקצעות כזאת של משפחות, אתם יודעים, סוד משפחתי שעובר מדור לדור, איך מכינים את הקטורת, או איך, אנחנו מכירים את זה גם ממקורות מאוחרים יותר, או איך מכינים את הלחם הכי טוב, וסודות מקצועיים כאלה ואחרים. אז יכול להיות שגם פה יש לנו התמקצעות של משפחה אחת, אני לא יודעת עדיין באיזה מלאכה, זה משהו שעוד נצטרך לנסות, למצוא לו מקבילות ולהבין אותו. אז הנה, כאן אפשר לראות את האגנים קצת יותר מקרוב. השאיפה שלנו זה להגיע לרצפה של המבנים, לחשוף את השכבה ולבדוק היטב את השכבה התחתונה על הרצפה, לראות אם יש שם חומרים אורגניים ודברים נוספים שבזמנו, לפני כמה שנים זה? כבר 45 שנים, פחות היה מקובל במחקר, פחות היה מוכר במחקר, להשתדל לאמץ היום את הכלים היותר מודרניים של חפירות ארכיאולוגיות ולהשתמש בהם. אז מילה אחת על הפלך שמישהי פה כבר אסנת אמרה לי, אני חייבת... כן, אז אחד הממצאים הנחמדים שמצאנו זה משקולת פלך, זה חלק של פלך שבאמצעותו טובים חוטים. אנחנו מכירים את זה היטב מאשת חיל, מהפסוק ידע שילחה בכישור וחפיה תמכו פלך, ככה טבעו את הכלים, וזאת זה החלק מהמתקן שהשתמשו בו. בגדול, הממצא יותר דל, כן? זה לא כמו שאנחנו חופרים בתל שיש בו ערים, ובכלל שיש בו המון המון תקופות, אז אנחנו, יש לנו המון ממצא. כאן הכל יותר פשוט, יותר מעניין אותנו צורת המבנים, צורת האתר באופן כללי, ולזה אנחנו מצפים
ומקווים. אז אפשר לסכם ולומר שחורבת ג'מעין זה דוגמה אחת מכמה לכפר גדול בממלכת ישראל שסיפק שמן ויין לממלכה ולייצוא, והיה רכיב משמעותי בכלכלת הממלכה ובבניין עוצמתה. תודה רבה.